אוקיי. טוב, אני רגע לוקח כוס מים. וארבע. אהלן, שלום לכולם, מה שלומכם? שמח לראות ככה שמצטרפים. עוד מעט אנחנו ממש נתחיל כבר ונתחיל לדבר. נחכה עוד קצת לאנשים ונתחיל. אהלן, אהלן, ממש עוד רגע מתחילים לחדשים שנכנסו, רן, אליאל, עומר, באמת עוד רגע אנחנו כבר נתחיל ונתחיל להריץ את העניין. אוקיי, אני חזרתי. מי שמצטרף עכשיו, יצטרף עד עכשיו, אנחנו מחכים, הנה רועי גם איתנו, מחכים לאפי, ואז נוכל להתחיל. הופה, הנה אפי. אפי. אנא שים לי רקע. לא ש... עכשיו שומעים, מה קורה? שומעים. מה העניינים? בסדר, מה נשמע? יאללה, הכל בסדר. יופי. תן עוד דקה, מה אתם אומרים? או שכבר... אני בינתיים, אני אגיד כמה מילים, ואז בינתיים יצטרפו עוד, ואז כשהחלק החשוב יתחיל, כולם יהיו. אז זה אהלן, כמו שכתבתי בוואטסאפ ובפייסבוק, קוראים לי עידו, אני מתכנת מעל 23 שנה, ובשנים האחרונות גם מוביל סטארט-אפ בתחום בריאות הנפש, ועברתי בעצם עשיתי הסבה לבאבל, גם בעקבות היכרות עם אפי, אני חושב שזה היה הטריגר, ועשיתי הסבה לבאבל, כדי להפוך את זה למקצוע שאני אוכל לעשות מהצד להתקיים ממנו בזמן שאני ממשיך עם הסטארט-אפ, ואם הסטארט-אפ לא ילך אז יש לי בעצם איזשהו פולבק שאני מפתח בינתיים. אני בעצם בסוף הפיתוח הראשון, סוף הפרויקט הראשון, והייתי בעצם אספתי את המפגש הזה כדי ללמוד מהמנוסים ממני איך הם מנהלים עסק בבאבל.
ועל הדרך, תוך שיחות עם אילון ועם אפי, הבנתי באמת שגם יש להם כיוונים, הם יש להם, והם תקנו אותי, הם יתקנו אותי בעצמם, שיש להם בעצם סוכנויות, והם מעוניינים להרחיב את הפעילות שלהם, ואז יכול להיות שיש הזדמנויות עסקיות כאן, לא רק להפוך להיות סוכנות משלנו, או פרילנס משלנו, או פרילנסר, או זה, יכול להיות שיש אפשרויות נוספות. ואז הזמנתי אותם להציג את ה... את ה גם איך הם רואים בכלל התפתחות מקצועית בבאבל, ומה הם עושים, ומה יש להם אולי להציע עבור אנשים שגדלים בתוך המקצוע הזה. אנחנו ניתן להם את הבמה ככה 10 דקות כל בתוכנה, ואז אני אשאל אותם קצת שאלות, ואז נפתח את זה לשאלות מכם. אז נראה לי שפשוט נתחיל. מי עושה, מי מתחיל? אילון, אפי, רועי? איך נחליט? מה שתרצו, מה... יאללה, בסדר, אני אשתף מסך כן. רגע. יאללה, בוא נעשה את זה. יאללה, אני אשתף מסך. אני אילון, יש כאן את אדיר, כפי שאתם רואים. עוד רגע אני אשתף מסך, תראו את המצגת ממני, אבל תשמעו את אדיר, באוזניים. וכמובן שמחים להיות כאן ושמחים ככה שמגדילים את קהילת הבאבל הישראלית, זה הכי חשוב. אז כרגע נעשה F11 ונעשה מיוט. טוב, שומעים אותי? שומעים. יאללה, מעולה. טוב, אהלן לכולם. שמי אדיר, אני הבעלים יחד עם אילון של הסוכנות דיפלוי, סוכנות שקמה בערך לפני שנה וחצי, בהתחלה זה התחיל ממני כפרילנס, ואז התקדמנו, התפתחנו, עשיתי פיתוחים פה ושם, התחלתי בכללי מרקע צבאי, הקמתי מדור, הקמתי מדור טכנולוגי ביחידה שלי, וגיליתי בתקופת השירות שלי בקבע את באבל. והבאתי את זה לצבא והתרחבנו, שם הכרתי גם את אילון. וכשהשתחררתי הבנתי שאני רוצה להמשיך עם זה, והקמתי דיפלוי, פניתי לכמה אנשים שרוצים לפתח, פיתחתי להם, ראיתי שיש ביקוש, והתחלתי להתקדם עם זה. טוב, אילון, בוא תן לי, תפתח לי קצת את השקף השני. טוב, אז אני אספר קצת עלינו, מה אנחנו עושים. אנחנו בתוכנה as is, אנחנו מתמחים בעיקר בפיתוחי באבל, זה העיקר הפעילות שלנו. כמו שהתחלתי עם באבל, אני ממשיך עם באבל. אני גם אעביר אחר כך את השקף לאנשים כאן, את המצגת בפרטים, מי שירצה. אנחנו מפתחים בבאבל. אני רגע אתן קצת בריף על באבל, לא אדבר רק עליי, אני אדבר כי בעיקר הראייה פה היא על באבל. תראו, באבל, אני עוד לא נתקלתי בשום שלב בזמן שאני מפתח, שנתקלתי במשהו שאני יכול, בפיתוח ווב, ושאני יכול לומר, אני לא יכול לפתח אותו בבאבל, עוד לא נחשפתי. אינטגרציות אפשר לעשות בבאבל, ב-API, ובעצם הכל אני יכול לפתח היום בבאבל. אילון, אתה רוצה רגע לומר רגע כמה מילים על באבל? איפה אילון? במיוט לא פה, נראה לי הוא מארגן כן, משהו. כן, זהו, חזרתי. נצל, לא הייתי במיוט. אז כן, באבל היא פלטפורמה שאפשר לפתח באמצעותה בעיקר אפליקציות, אפליקציות ווב, אפליקציות מובייל. בגדול מה שאנחנו עושים זה לפתח, זה נקרא בלי קוד, אבל בפועל, באנדרליינג, כמובן שיש קוד, מפתחים בצורה ויזואלית. מפתחים, שמים גרופים, שמים כל מיני קונטיינרים על המסך, טקסטים, ובאבל יצרו את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה, את האפשרות ליצור תהליכים. מה זה אומר תהליכים? מה קורה אחרי שלחצתי על כפתור, מה קורה ברמת השרת, מה קורה אצל היוזר, מה היוזר רואה, וממש פיתחו לנו כלי שהוא all in one, גם לניהול ה-UI, כלומר מה שאתם רואים בפועל, גם לניהול ה-back,
בעצם מה שקורה מאחורי הקלעים, וגם ברמת העיקרון יש שם backend שלם שכולל גם דאטאבייס, שיש שם את כל הנתונים שלכם, ואתם לא באמת צריכים להשתמש בכל מיני כלים אחרים. ברמה העקרונית אפשר בשביל לפתח אפליקציות ווב נורמלית, אפשר להשתמש בבאבל ולפתח אותה, ובגלל זה אני ואדיר כאן מצאנו את באבל, אדיר לפניי, לפני כמה שנים, באמת הכרנו בצבא, והתחלנו לפתח מערכות ואפליקציות ודברים, חלקם היו בשיתוף גם עם סוכניות אחרות, גם עם אפי ורועי, שאנחנו שמחים מאוד שנמצאים כאן, וגם ככה עם עוד סוכניות מכל העולם, הם מאוד חשובים לנו הקשרים האלה, וכן, וממש כמו שכתוב, חדשנות יצירתית בעולם טכנולוגי, זה חלק מהדברים הכי משמעותיים, זה שאנחנו באמת יכולים לחשוב יצירתי, ולעשות דברים שהם קסטום, ולא להיות תקועים בתוך וויקס כזה, שיש פה הכל, מה שנקרא, הכל מובנה ואי אפשר לעשות שינויים, אלא ההפך, חושבים על הכל הפוך, הכל יצירתי, הכל נבנה בצורה שהיא סוג של custom made לרעיון שלכם, ולמה שאתם רוצים להגיע, וזה בעצם, זה באבל, וזה מה שאנחנו רוצים לעשות עם באבל. אז אדיר בטח ירצה להמשיך. כן, בוא נתקדם לשקף הבא ונדבר רגע על איזה דברים אפשר לעשות בבאבל, ואלה הדברים בעצם שאנחנו מכוונים אליהם כשאנחנו מציעים את השירותים שלנו. אם זה מובייל אפליקיישן, אני אתן לזה רגע איזה דגש, כי באבל היום מציעים בעיקר פיתוח ווב, אבל היום יש, נקרא לזה במרכאות פרצות, שאפשר לקחת אתר ווב ולהפוך אותו בצורה קצת מתחכמת לממש אפליקציית מובייל, שהיא נמצאת בחנויות אפליקציות, בפלייסטור, באפסטור, והלקוחות בקצה יכולים להוריד אותה. AI Development, כשאני מדבר על זה, אני מדבר על אינטגרציות עם כלי AI חיצוניים, ואז בעצם אתם יכולים לפתח אפליקציה שהיא חכמה, שהיא יודעת, אתם יכולים לפתח ChatGPT משלכם, אתם יכולים לפתח whatever you want בהקשר של AI. Web design זה משהו שאנחנו המון המון שמים אליו דגש אצלנו בפיתוחים, וזה מה שאני ממליץ לכם, כל מי שיכנס עכשיו לעולמות האלה, זה לשים דגש המון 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 על UX UI, גם הנה יש פה גם את ה-user interface, כי בסופו של דבר אתם צריכים להכיר שבקצה בן אדם קונה עם העיניים. הבן אדם הולך להשתמש בקצה, ואנשים נוטשים את האפליקציות אם הן לא נוחות. אני אישית עברתי למשל, החלפתי בנק רק בגלל אפליקציה, כי לא הייתה לי נוחה. החלפתי בנק. אז זה משהו שאנחנו שמים עליו המון המון דגש. אם תיכנסו גם לאתר, אתם תראו שאנחנו בכל כל הפיתוחים בקצה, שמים המון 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 דגש על, על UX UI, וזה מה שאני ממליץ לכם. אם אתם נכנסים כפרילנסרים, או אם אתם נכנסים למיזם משלכם, זה משהו שהוא סופר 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 חשוב. באמת, באמת סופר חשוב. Digital Transformation ו-CRM וכולי. בקצה, כמו שאמרתי, באבל מאפשר לפתח כל דבר, וזה אומר גם CRM. ואנחנו יודעים שיש ביקוש היום לקסטום CRM, זאת אומרת יש CRMים שבן אדם רוצה אותו טיילור מייד, כמו כפפה ליד, שיענה על כל הצרכים הארגוניים של הארגון שלו, ולא כל CRM בקצה ידע לתת במדויק את החוויה שהוא מצפה לה. אז זה משהו שבאבל כן מאפשרת לכם לעשות, לבנות CRM טיילור מייד. Business Tools ו-Integrations, זה בגדול בקצה, אתם יכולים לבנות אפילו מחשבונים קטנים, כלים קטנים שיכולים לעזור לכם בהתנהלות שלכם ביום יום, או ללקוחות, קוראים לזה בגדול מיקרוסס. טוב, זה שקף קצת מכירתי. בקצה המטרה שלנו באמת זה גישור הפערים הטכנולוגיים בין יזמים לבין המימוש של הרעיון שלהם. זהו, זה המוטו שלנו בגדול. אני ממשיך. והתהליך שלנו, וזה התהליך בגדול בכל פיתוח, אם זה בקוד ואם זה בנו קוד, זה להתחיל במחקר ואפיון המוצר, להבין מי המתחרים, איזה פיצ'רים אפשר לקחת, איזה פיצ'רים אתם חושבים שאפשר לקחת ממקומות אחרים, זה השלב הראשון. אחר כך באמת אני ממליץ, לפני שהולכים לבאבל ולפתחים, תעצבו את העיצוב שלכם, את המיזם שלכם,
בפיגמה, ב-XD, בקנבה, ראיתי מיליון אפשרויות במירו, מה שנוח לכם, תלמדו אחד מהכלים האלה, או שתפנו למעצב חיצוני אם אתם לא אנשים שיודעים לעצב, ואתם לא סומכים על חוש העיצוב שלכם, יש אנשים שטובים בזה גם בפייבר וגם באפוורק, ואתם יכולים לעצב את המיזם שלכם, זה משהו מאוד מאוד חשוב בסדר לארגון שלכם, ברגע שיש לכם את הדברים בעיניים, אתם יודעים לפתח אותם אחר כך כמו שצריך. אחר כך כמובן מגיעים לשלב הפיתוח, מפתחים את המוצר בבאבל, עם האינטגרציות, עם כל הדברים, ואחר כך, ואני אומר לכם שזה לכולם, תצטרכו לעשות את זה גם עם כמה שאתם סומכים על עצמכם, זה עניין של הרצה ובדיקת מערכת לפני השוקה. חייב לעשות בדיקות, חייב לקחת את המערכת לקצה, לחשוב על אירועי קצה, על אירועים שהם מאוד מאוד בעייתיים, ויכולים להופיע על המשתמש, צריך גם להיות יצירתי בחלק הזה. ואחר כך השקה בעלייה לאוויר, וזה חלק מתמשך, תמיד צריך לחשוב על חידושים, פיצ'רים נוספים, תחזוקה, בבל מוד עושים הרבה עדכונים שמצריכים תחזוקה, ובגללי כל העולם הזה של אפליקציות, גם ב-UX UI זה טרנדי, היום יכול לעבוד עיצוב מסוים, מחר זה ייראה מיושן. אז זה עוד משהו שצריך לקחת חלק בחשבון בפיתוח, בקצה. וזהו, אני אספר קצת על דיפלוי, כי זה השקף האחרון שלנו. אנחנו עכשיו לקראת מהלך שיווקי נרחב. השקענו המון המון כסף והמון המון משאבים בבניית תשתית לשיווק, לקבלת לקוחות חדשים, וחלק מהבניית התשתית הזאת, אנחנו גם רוצים לגייס אלינו, וליצור עוד ועוד ועוד קשרים של פרילנסרים, של ספקים, שידעו לתת לנו שירותים, כדי שנדע לתת שירותים ולעמוד בעזרת השם, בעומס כלשהו, של ביקוש כלשהו לפיתוח אפליקציות, כמו ש... כפי שידוע, בבל מאפשר פיתוח יותר מהיר, יותר אינטואיטיבי לפתח את המוצר, מה שמשתמע מכך זה שהפיתוח הוא יותר זול. זה לפחות משהו שאני מאמין בו, כי אם אתה חוסך זמן, אתה חוסך כסף. זהו בגדול, אם יש שאלות אני אשמח לענות, גם אילון כמובן. אני אשמח שניקח את השאלות אחרי זה, אז אם יש שאלות פשוט תרשמו לכם את השאלות, ויהיה אחרי זה בהחלט זמן לשאול את השאלות. תודה אדיר ואילון. מעולה, אז אני רגע, אני אוריד את השיתוף, אני אמצא איך עושים את זה מתי שיעור, רק רגע, הנה, זהו, אז אני מוריד את השיתוף. הוובינר על זום מחר. כן, בסדר גמור. יאללה, תנו בראש, שמחנו להכיר אתכם, ואנחנו שמחים שאתם מכירים אותנו גם, ושיהיה בהצלחה, ואנחנו זמינים, אם אתם צריכים קצת לדבר, אם יש לכם דברים, דברו אלינו. בהצלחה לכולם. תודה, אילון. רועי, יפי, הבמה שלכם. טוב. מה נשמע, מה שנקרא, הכל בסדר איתכם, סתם, תראו אותה כאילו אנחנו פה באיזה קיסריה, פשוט 9 בערב, אז אתה יודע, נראה לי כזה, כאילו אנחנו עכשיו עולים להופיע. אבל, עכשיו ברצינות, אני חושב שחלק כבר מכירים אותנו מהערוץ, אז אני ככה אנסה כמה שפחות, אתה יודע, בוא נגיד לברבר על דברים שהם מכירים. בגדול אני אעשה רגע שיתוף, יש לי איזה מצגת שהשתמשתי בה ממש לאחרונה, אנחנו בעצמנו גם עוברים איזשהו דבר של ריברנדינג. אז טוב, בגדול, אגב אני אציג את הסוכנות, אני חושב שאחרי זה אני אתן את הבמה לרועי ש... יספר ככה אולי מהצד היותר טכני איך לקדם את כל הקריירה ואת המסלול הזה בתור מפתח באבל. אז בגדול עלינו, אז אנחנו בעצם הקמנו את נו קוד רוי בעצם בשנת 2021, קורונה,
אני אגב באותו זמן, זאת אומרת, יש לי, אני ורואים, אנחנו מכירים, אנחנו חברים מעל 22 שנים. אנחנו לא חדשים, זאת אומרת, החברות בינינו היא כבר שנים אחורה, אבל לא הייתה ברמה מקצועית, לא, בטח לא בתחום הזה. יצא שהדרכים דווקא כן הצטלבו, בגלל שאני יצאתי לאיזושהי דרך יזמית, והייתי הרבה שנים בעולמות האלה של הטכנולוגיה, עבודה בהתחלה בצוותים של R&D, אחרי זה גם בתחום של מכירות, ואז בעצם עברתי יותר ליזמות, ובעצם בערך בשנת, גם שם אנחנו, גם אני ועידו מכירים, ובעצם אחד הרעיונות, המיזמים שאני בעצם רציתי להקים, וכבר היה בעצם באיזשהו תהליך של בנייה, זה איזשהו מערכת שהיא מאוד מאוד מזכירה את באבל, זאת אומרת, no code זה משהו שקרה אצלי, בעיקר עבודה מול לקוחות שהיו לי, שהייתי בעצם, או הלקוחות של החברה שהייתי עובד בה, הבנתי כאילו שיש צורך וש no code זה איזשהו בשורה מאוד מאוד מעניינת, שהיא לא הייתה כל כך קיימת ולא הייתה מספיק, הייתי אומר, בשלה בשנים, בוא ניקח 10 שנים אחורה. כמו שאפשר להסתכל היום על AI, בסדר? מה שאפשר להגיד על AI, אז פחות או יותר אפשר גם להגיד על ה-No Code, שכשאני יצאתי לעולם של, לחלק של היזמות, אז פתאום הבנתי שזה הרבה יותר ודאי, וזה אפשר בעצם יותר להתייחס לזה ברצינות, ומשם בעצם רציתי לקדם איזשהו מיזם, ואת רואי בעצם, מאיתנו חברים, ידעתי שהוא גם בעצמו בעצם, זה היה בתהליכים של הקורונה, אני מעריך שגם אם לא שמעתם את זה, אז הוא גם סיפר את זה בכמה מהפודקאסטים, והוא יכול לספר את זה גם בעצמו, אז הוא גם רצה לעשות איזשהו שינוי מעניין בקריירה, והתחיל לעבוד על פתרון, על כלי נו קוד, ואז הוא גם גילה את באבל, וכשהוא גילה את באבל, אז, וכשאני סיפרתי לו על, על, על המיזם שלי, אז בעצם ראינו שיש השקה מאוד מאוד, הרבה קווים משיקים, בוא נגיד, במה שאני רציתי לבין באבל, אז מצד אחד רציתי לקחת את זה בתור איזשהו רפרנס, מצד שני הבנתי שיש פה משהו ש, אומרים, לא צריך כבר להמציא, כי זה הרבה, ממש כאילו ברמה של מה שבעצם אני פחות או יותר ראיתי בחזון שלי. וכמובן שיש לו הרבה גם מזוויות, אגב, מההיבטים היזמיים שאנחנו יכולים להיכנס אליהם בהמשך, שזה גם חשוב אגב, אבל בגדול בעצם בזמן הזה החלטנו שאנחנו בעצם מקימים סוכנות שהרעיון שלה הוא בעצם פיתוח באמצעות כלים ללא קוד, שבאבל ממש במרכז, ובעצם משם התחלנו. עכשיו אנחנו, רואי כמובן היה הרבה יותר בתוך העשייה, נקרא לזה, בבאבל, אני הרי פחות, אני רק עכשיו, בוא נגיד, רק באותו זמן ממש נכנסתי לזה, אבל הצלחנו להשיג את הלקוח הראשון שלנו, ומשם בעצם הבנו שיש פה התכנות, ושאנחנו יכולים לקחת את זה ל מקומות מאוד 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 רחוקים, ובעצם אנחנו מדברים באמת שנת 2021, שה-No Code היה מאוד מאוד, הייתי אומר, זר, זאת אומרת, היו קבוצות, עדיין יש, אבל זה לא היה מספיק בפרונט, וגם באבל היה בעצם משהו שממש ממש מעטים ידעו עליו, ברמה של הייתי יכול על כמה אצבעות, כאילו אם הייתי לוקח את כל הקהילות בארץ. ואנחנו בעצם הקמנו את הקהילה של פייסבוק ישראל, סליחה, של פייסבוק, של באבל ישראל בפייסבוק, ובעצם אנחנו משם אמרנו שאנחנו רוצים גם
בעצם להכיר את הפלטפורמה הזאת ולמצוא, ואיך אומרים, לפתח את כל הקהילה סביב הדבר הזה. לאט לאט באמת התחילו להגיע אנשים, ואנחנו בעצם מהיום הראשון שהקהילה הזאת היא קיימת, אנחנו מעלים שם תכנים, ואנחנו בעצם משתפים מהניסיון שלנו, אם זה טיפים ואם זה ספוטלייטים שעשינו. אנחנו מההתחלה התייחסנו לזה כמשהו מאוד מאוד רציני, לקחנו איתנו מנהלת קהילה בהתחלה, ועכשיו מנהל קהילה, מתוך מטרה באמת להביא את הדבר הזה כמה שיותר, קודם כל שזה יפרוץ כמה שיותר, ואתם יכולים לראות שכאילו אנחנו היום נמצאים, אגב, שנה וחצי, משהו כזה, אולי קצת פחות, מאז שהקהילה הזאת היא קיימת, ואנחנו היום נמצאים על 650 members, ובאמת אפשר לראות קודם כל, ההיכרות היום עם באבל היא הרבה יותר בעצם הייתי אומר בקונצנזוס, זאת אומרת, מבינים יותר את הפלטפורמה הזאת, וזה כבר לא משהו שהוא עוד או אלטרנטיבה, זאת אומרת, זה כבר עומד היום, אנחנו מרגישים שזה כבר מתחיל לעמוד בפני עצמו, ובעצם אני חושב שאנחנו, אם אנחנו מסתכלים כאילו ברמת הקהילה, אז אנחנו באמת רוצים כאילו ורצינו להביא את הדבר הזה בעצם למקום שאנשים יוכלו לגדול שם, יוכלו להתפתח שם מקצועית, יוכלו למצוא באמת את הנתיב שלהם בכל העולם הזה, ואפשר לראות שגם שקורים שם הרבה, בעצם יש הרבה התרחשויות שאנחנו יכולים לראות היום, שאומרת שיש קודם כל יש הרבה דיונים, שזה מעולה, ואנחנו רוצים, אגב, אני משתמש בבמה הזאת, מה שנקרא, אנחנו תמיד שמחים לראות שיש בעצם שיח ודיונים על דברים, שזה חלק בעצם מהרעיון של הקהילה, ואנחנו באמת רוצים לקחת את זה לעוד שלבים קדימה, ואנחנו בכללי, אנחנו כסוכנות של באבל, שבעצם גם רשומה כסוכנות, אז אנחנו עומדים איתם בקשר, ואנחנו בעצם מנסים להביא את הדבר הזה הרבה יותר בעצם גם למודעות, בוא נקרא לזה, או לאיזשהו ידע, בוא נקרא לזה פוקוס אצלם. אם אתם יכולים להסתכל על קהילות אחרות, אז מן הסתם שם יש יותר, יש יותר עניין, יש יותר אנשים, אנחנו אבל, בוא נגיד, אנחנו מקבלים היום את לדעתי לפחות את האטנשן שצריך, ואני חושב שאנחנו בכיוון הנכון, שזה מצוין. עכשיו, בגדול, אם אני מסתכל בעצם על הפעילות שלנו בסוכנות, אז קודם כל, אנחנו בעצם הגדרנו את עצמנו כבעצם no code, סוכנות של no code, ובאבל באמת היא מה שנקרא היא הקור של כל המוצרים שאנחנו בעצם עובדים, אבל בעצם אין לנו כאילו איזה משהו שהוא, בוא נגיד, אפשר להגיד היום שהוא ממש המיין, זאת אומרת, אנחנו מנסים תמיד בעצם להרחיב ואנחנו כל הזמן מוצאים את עצמנו בפרויקטים שלוקחים את באבל ובוטחים אותו לקצה, עם בעצם עם עוד פתרונות שמשלימים, אוקיי? ולכן, מי שעובד היום רק עם באבל, וזה אני כן רוצה להגיד, צריך לקחת בחשבון שזה צריך להיות הבסיס, אבל זה לא רק, ואנחנו מוצאים את עצמנו הרבה יותר בעצם עובדים עם כלים משלימים. מעבר בעצם לעבודה שלנו בקהילה וכל הפעילות שאנחנו עושים, אנחנו מאוד ממוקדים גם במרקט פלייס של באבל, אנחנו בעצם מבחינת מספרים קצת, אז יש לנו משהו כמו, אני חושב זה כבר לא מעודכן, אנחנו באזור ה-15 לדעתי 16 אפליקציות שאנחנו בעצם או שדילברנו או שלקוחות בעצם טיפלנו להם, ויש גם, צריך להגיד שיש לנו גם שני פרויקטים שלנו, זאת אומרת שאנחנו מטפחים,
אנחנו בגדול מאוד מאוד בעצם בעולמות של המיקרו סאס, ואנחנו בעצמנו בעצם מטפחים את אותו את התחום הזה. מעבר לזה אנחנו מפרסמים, זאת אומרת אנחנו מפתחים פלאגינים שאנחנו חלקם הם בחינם, חלקם הם בעצם בתשלום, שאנחנו בעיקר מקבלים השראה מהעבודות שאנחנו עושים ללקוחות, וזה גם דרך טובה בשבילנו לבדוק את הדברים האלה שבאמת הם עושים את העבודה שלהם. מבחינת הפעילויות שלנו, זאת אומרת בסוכנות, אז אנחנו מתעסקים באמת בכל השרשרת של המוצרים. אני חושב שזה מאוד חשוב לציין שבתור סוכנות, או יותר נכון, בטח ובטח בתור סוכנות, אנחנו בעצם מסתכלים עלינו כמישהו שבעצם בא לקחת פרויקט וליישם אותו מההתחלה עד הסוף. עכשיו, מההתחלה יכול מאוד להיות ברמה של יש לי איזשהו בעיה, אני אומר לך מה הבעיה שלי ואתה בעצם צריך למצוא לי פתרון, לאפיין אותו ולהראות לי איך אתה הולך לעשות אותו. וזה יכול להיות גם מן הסתם דברים של תשמע, אני אפילו יש לי איזה משהו או שאני רוצה שתסדר לי או שאני רוצה שתתקן לי, או כמובן דברים מן הסתם אופטימיזציות, כמו שאמרתי, אוטומציות, שזה דברים שאנחנו משלבים אותם מן הסתם גם כן כחלק או מפרויקט או מתוספות. ובעצם שוב, יש פה המון דגש על מה אתה מביא לשולחן היום, אוקיי? כי בתור סוכנות, אני כרגע מסתכל על זה בעיניים של סוכנות, ותסלחו לי, פחות בעיניים של פרילנסר, אבל אתם תוכלו להשליך על זה. בתור סוכנות מצפים ממך שאתה בעצם תדע לחבר את כל הנקודות, זאת אומרת אתה תבוא מההתחלה ותיתן להם את הפתרון, ואם אתם לא יכולים היום לתת איזשהו, זאת אומרת להביא את בוא נגיד את המטען הזה, זאת אומרת שאני יודע היום איך לפרק את זה, איך לתת את זה, איך לאפיין חד את המוצר, לחשוב כפרודקט, או לעשות את ה-UI ואת ה-UX של הדבר הזה, או לתת לזה פתרון הנדסי, אוקיי? אז אתם בעצם מסתכלים רק על חלק מאוד מאוד קטן, וככה אולי גם אתם יתפסו אתכם בשוק. אז גם בתור פרילנסרים, וגם שאנחנו עובדים, אנחנו מאוד מאוד חשוב לנו שאנשים יודעים להסתכל על התמונה הגדולה, כי זה מאוד מאוד עוזר בעצם לעשות את לקבל החלטות. ובכללי אני חושב שהלקוחות שבאים ועבדו איתנו ועובדים איתנו, הם בעיקר גם נשארים בגלל שאנחנו נותנים להם את האקסטרה, אוקיי? זאת אומרת, אני יכול לתת לכם טרמינולוגיה, אוקיי? שאתה תלך למישהו ואתה תגיד לו, שמע, אני צריך שתעשה לי ככה, אז הוא יעשה לך, יביא לך את אותו דבר, ויגיד לך, הנה, קיבלת מה שזה. מצד שני, אתה יכול להסתכל ולהגיד לו, רגע, אבל אתה בטוח שזה מה שאתה צריך? אני חושב שהדבר הזה הוא לא הכי אולי מתאים לך, או שאני מהנקודת מבט שלי רואה שצריך לעשות את זה בצורה מסוימת, כי היא יותר נכונה לך, או כי אני חושב שהיא פשוט הרבה יותר תתרום לך, ולחשוב ממש כאילו ברמה לפעמים גם של הפיתוח העסקי של הדבר הזה. אז פה בעצם מגיע, אני חושב, היתרון, וזה מה שאנחנו בעיקר רואים בעבודה היום עם הלקוחות שלנו, ואנחנו באמת מתעסקים בהמון המון המון זוויות והמון והמון תחומים. ואני חושב שכאילו באמת מי שנכנס היום ומי שממשיך את הדבר הזה חייב להבין שבאבל זה לא בעצם סוף הדרך, אוקיי? זה ממש איפשהו, הייתי אומר אפילו ממש בהתחלה. אז כאילו כדאי גם לקחת את זה בחשבון. ובגדול אני חושב שפלוס מינוס כאילו את החלק שלי אני נתתי פה. כמובן שאנחנו נשמח לשמוע את השאלות שלכם למי שיש. בגדול, אם אנחנו, מה אנחנו מחפשים או עם מה אנחנו עובדים, ככה שאלה שאנחנו מקבלים. אז אנחנו בעצם, קודם כל אנחנו עובדים בצורה שהיא מאוד מאוד מזכירה, אגב, פיתוח שהוא מסורתי, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו לוקחים את הדברים
ובעצם מחלקים אותם לאותם, כמו שאמרתי, קטגוריות, או מה נקרא לזה, נושאים. יכול להיות לנו מפתח, את הפיתוח של המוצר, יכול להיות לנו את ה-UI ואת ה-UX, וכשאנחנו ניגשים לפרויקט, אנחנו בעצם קודם כל, מן הסתם אחרי שאנחנו הבנו את הצרכים, וזה אנחנו מחלקים אותו בעצם לאותם חלקים, על ידי שבירה למשימות, כל מחלקה לצורך העניין, מה היא, מתי צריכה להביא את הדברים, ואיך כאילו היא אמורה להביא את זה למחלקה הבאה. חשוב מאוד לעבוד בדבר הזה, ומאוד מאוד קשה לנו אגב, לעבוד עם מישהו שלא כל כך בא או מכיר ומתמצא בדברים האלה, כי זה חלק מאותו סוויבלצ'ר הזה שאנחנו, שמכירים כאילו מעולמות הפיתוח. מה לעשות, בסוף זה עולמות פיתוח, ואנחנו צריכים לעמוד בסטנדרטים האלה. ולכן אנחנו בגדול לפעמים ניקח חלקים מסוימים ונגיד אוקיי, את החלק הזה אני יכול לתת למישהו שיבנה לי רק את הספציפית, את אותו מודול או את אותו דף, ואני יכול לתת למישהו אחר מן הסתם שייתן לי חלק מסוים, אם זה אפילו עבודה מול איזשהו ממשק מסוים, מול איזשהו פתרון חיצוני, זה גם יכול להיות. ובכללי אנחנו מנסים לשלב כאילו, וכמובן באיפה שאנחנו יכולים גם לעשות את המנטורינג למי שאנחנו בעצם תלוי סוף בה, תלוי בתקופה וכל בתנאים, אבל אנחנו גם אנחנו משתדלים לעשות גם את זה מדי פעם. ובגדול זה כאילו מה שאנחנו כרגע מבחינת הפעילות שלנו העסקית, ומבחינת ה... וכמובן שאני אשמח שרועי אחרי זה יספר ככה קצת מהצד שלו, מה זה באמת להיות כאילו מפתח באבל, איך מתחילים, איך כאילו איך לוקחים את זה קדימה. אז סליחה על החפירה, אבל שיהיה, איך אומרים, בהצלחה. תודה אפי. רועי, ניקח מקסימום ככה 5 דקות וננסה באמת להסתכל על, על החפיר העמוק הזה של מה זה אומר, כאילו איך מתפתח, איך אתה רואה היום בעצם מה זה מתכנת באבל, ומה האפשרויות שיש לאנשים בשוק הזה, בין אם זה שכירים, פרילנסרים, סוכנויות וכולי. תודה. כן, אני אתן את השנקל שלי על בכובע של המפתח באבל ולא של שבא לסוכנות. אספר לכם קצת ככה על הדרך שאני עברתי. כמו שאפי אמר, אנחנו התחברנו ב-21, אני נכנסתי לבאבל איפשהו בתחילת 2020, אחרי שככה עברתי מלא סקירה כזאת שמלא כלים בנו קוד, מגלייד ואיירטייבל ואינטגרומט וזאפיר ווואטאבר, עד שככה נחתתי על באבל, ומאז הדזיינר פתוח אצלי במחשב 24/7. וכשככה התחלתי להיכנס למערכת, הבנתי שאומנם יש קהילה, אבל קהילה ממש ממש קטנה, ולא ממש מגובשת. זאת אחת הסיבות, דרך אגב, שפתחנו גם את הקבוצה שלנו בארץ, כדי שלפחות אנחנו נצליח לטפח קהילה מקומית. אבל היה לי מאוד חשוב, זה מהעולם, בוא נגיד, מהעולם המקצועי השני שלי, אני למדתי שמאוד חשוב להרגיש חלק מאיזושהי קהילה ומחבר'ה. והתחלתי לחפש בעצם איפה מסתובבים כל הבבליסטים, במקביל ללימודים שעשיתי באופן עצמאי. אני אדבר שנייה קצת על הלימודים, כי אם יש פה חבר'ה שהם ממש ממש מתחילים, אז גם חשוב שידעו איפה תכלס מתחילים. אז אני בערך קניתי את כל הקורסים האפשריים שיצאו לבאבל באותה תקופה, מיודמי ודרך כל מיני מדריכים עצמאיים של באבל שהוציאו סרטונים בתשלום, באבל כמובן, יוטיוב כמובן, כל מקום שיכולתי בעצם לספוג עוד אינפורמציה ולהכיר את הכלי לעומק. פשוט רכשתי ולמדתי. בנוסף לזה, בהמשך למה שאמרתי לגבי הקהילה, נכנסתי לפורום של באבל, חיפשתי אנשים בפייסבוק, חיפשתי אנשים בטוויטר, התחלתי ככה לאתר את כל אנשי המפתח של התחום הזה וללמוד מהם.
כי הרבה מהם בעצם עושים מה שנקרא built in public, אם מישהו מכיר את המושג הזה, שהרבה בבליסטים שבעצם התחילו, נכנסו לבאבל בשביל לבנות איזשהו מיזם עצמי. ויש איזושהי שיטה שנקראת built in public, שבה אתם בעצם משתפים את כל את כל הבנייה של המיזם שלכם, ממש מ-0, אתם אומרים, אתם, היום בניתי את זה, היום בניתי את ההדר, היום כתבתי את הבודי לעמוד של הזה, להום פייג', whatever. ובצורה כזאת מקבלים הרבה פידבקים מהאנשים, גם יוצרים קהל למיזם שלהם, אבל גם מקבלים הרבה פידבקים מבבליסטים אחרים. ובצורה כזאת למדתי באמת מי אנשי המפתח, התחברתי איתם, גם עניתי להם, התחלנו ככה להתכתב בינינו, גם בפורום, גם בטוויטר. טוויטר בעיקר, את האמת, זה המקום שורץ בבליסטים, וזה בעצם גרם לי להרגיש כבר חלק מהחבר'ה. ואחרי שבעצם הרגשתי אחד מהם, אז הרגשתי בנוח להתחיל לשאול איפה משיגים עבודה, מה הרייט, כמה צריך לקחת, איך בעצם אני לוקח פרויקט, איך בעצם אני מאפיין פרויקט מול לקוח, מה אני צריך לתת לו, מה אני לא צריך לתת לו, איפה הגבולות. אלה הרבה דברים שלמדתי ממש מבבליסטים אחרים. זה לא דברים שכל כך מלמדים ברשת, את האמת, זה קצת חסר. יש המון קורסים בבאבל שמלמדים איך לעשות כפתורים יפים, אבל לא מלמדים את התכלס, איך להשיג את הלקוח, איך לשמור אותו, איך לגרום לו להיות מרוצה, איך לצאת נשכרים ולא להרגיש שעבדתם במשכורת רעב 3 חודשים על פרויקט. עוד דבר שאני חושב שמאוד מאוד חשוב הוא עניין התרגול. הייתי אומר שזה די קשה למפתח באבל פשוט לשבת ולהתחיל ליצור איזושהי אפליקציה מורכבת סתם על דעת עצמו. זה לא כך קורה, אלא אם כן יש לו רעיון שהוא רוצה להוציא לפועל. אם הוא רוצה לתרגל את העבודה שלו, הוא לא יצליח לעשות את זה בלי איזשהו אינסנטיב. והאינסנטיב הזה, הוא בא בצורת, או בצורת לקוח או בצורת אתגר. ומכיוון שלי לא היו לקוחות בהתחלה מן הסתם, לקחתי לעצמי המון אתגרים. הייתי נכנס לפורום של באבל, לקבוצות פייסבוק, כל שאלה שעלתה שם של מישהו שרצה לדעת איך עושים את ה-workflow הזה ואיך בונים את האלמנט ההוא, הייתי פותח במסך שני את הדזיינר ופשוט יושב שעות ומנסה לפתור לו את הבעיה. ממש אחד אחד. הייתי עושה משהו כמו 8-10 ביום, גם עונה, גם נותן את התשובה, גם נותן ערך לבן אדם ששאל את השאלה, גם עזרתי לו וגם התמקצעתי המון בצורה כזאת. ואחרי כמה חודשים, כשככה נפל עליי הלקוח הראשון, עוד לפני שהכרתי את אפי, אפשר להגיד שהיה לי ניסיון, הרגשתי שיש לי יותר ניסיון להרים משהו מאפס. כי יש הבדל מאוד גדול בין ללמוד בהמון סרטונים ברשת ואולי לתרגל יחד עם המדריך תוך כדי שהוא מדבר, אבל יש הבדל עצום בין זה לבין תכלס לעבוד על משהו שהוא real life app. אז זו המלצה מאוד מאוד חמה שיש לי בקטע הזה. מעבר לזה, כמו שאמרתי, תיכנסו לקהילה, תבינו מי הנפשות הפועלות, תראו על מה הם מדברים, מה הם משתפים, זה מאוד יעזור לכם להרגיש חלק מהדבר הזה, מהתנועה הזאת שנקראת באבל. אני יכול להגיד שמ-21 יש גדילה עצומה, היה אפילו קונפרנס לא מזמן בניו יורק, מתוכנן עוד אחד בלונדון, קונפרנס של בבליסטים, אני מרגיש שזה רק גדל וגדל. ואני לגמרי רוצה להיות חלק מזה, ושגם הקהילה שלנו הקטנטונת תשתלב.
תודה רועי, אני רוצה לשאול שאלה אחת, שאלת המפתח שלי, ואחרי זה נפתח את זה לשאלות מאחרים. אמרת איך לגשת לפרויקט, איך לתמחר אותו נכון, מה האחריות שלך מול הלקוח, מה אתה יכול להרחיב על הדבר הזה דקה, לתת דקה על הדבר הזה? אני יודע שזה זה, זה תורה שלמה ולוקח המון ללמוד את זה, אבל אולי ייתן איזה כמה כיוונים שם. אני חושב לאנשים שגם אחרים. גם אפי יוכל להרחיב על זה, אני אדבר קצת, אני חושב שאפי גם יוכל לתת את הזווית שלו. או איך למד, אז בוא נשאל אחרת, כי אנחנו לא, כי זה נושא ארוך, אבל איך למד, אמרת, למדת איך לעשות את זה, איך למדת לעשות, איפה אפשר ללמוד את זה? ללמוד תקשורת עם לקוחות? עצמאית, עצמאית, כן, איך אתה עשית את זה? הייתי אומר, למדתי את זה על בשרי, נתחיל בזה. היו לי לקוחות שלקחתי להם 5,000 שקל ועבדתי חודשיים על הפרויקט שלהם. ותוך כדי זה, תוך כדי שאני מקלל את עצמי למה לקחתי כל כך מעט כסף, למדתי הרבה מהתהליך. ולמדתי שבעצם קודם כל מאוד חשוב לאפיין את ה... לאפיין בעצם את האפליקציה, כי אין לזה סוף. צריך ממש להגדיר מה ה... אני תמיד כשאני מדבר עם לקוחות, אני תמיד שואל אותם מה שלושת הפיצ'רים הכי הכי חשובים באפליקציה שאתם רוצים שיהיו. ועל זה אני בונה עוד דברים קטנים מסביב. אבל אני קודם כל רוצה לדעת מה שלושת הדברים הכי חשובים שהלקוח צריך. כי לשפר את האפליקציה ולשנות קומפוננטות וצבעים וווטאבר, זה לא נגמר. אתה גובה על אפיון, אתה גובה, בעצם לעשות אפיון מלא עד הסוף, לוקח הרבה שעות, וזה מן הסתם שעות שלך, אז אתה עושה איזשהו אפיון ראשוני, ואז גובה כסף על אפיון, לפיו, או גובה כסף על אפיון עמוק יותר, או... אז אני אגיד לך ככה, אני נותן בדרך כלל, אנחנו כבר, אבל אנחנו נותנים כמה אופציות ללקוחות. אנחנו מסבירים באופן כללי מה זה אפיון. יש אפיון בסיסי מאוד, בוא נגיד ככה, שיש הרבה לקוחות שהם לא טכניים, והם לא מבינים מה הם רוצים. אוקיי, יש להם חזון, יש להם, אני רוצה אפליקציה שתעשה לי ככה וככה, מעבר לזה הם לא מבינים, אתה יודע, error handling ומה הכפתור הזה יעשה, ומה ה-workflow הוא יעשה, לא מעניין אותם, הם רוצים פשוט שהחזון שלהם יהיה זמין ואונליין, והם יוכלו למכור אותו, או להשתמש בו, או whatever. אז עם לקוחות כאלה, אנחנו נותנים כמה אופציות, או שאנחנו יושבים איתם זמן מינימלי של שעתיים, שלוש, כדי להבין את התמונה הגדולה של האפליקציה, או שאנחנו נכנסים ממש לתהליך של אפיון טכני שבאמת יכול לקחת הרבה יותר זמן מזה. אני חושב שזה תלוי בלקוח עצמו. אם זה לקוח שהוא ככה, זה יזם צעיר שאין לו הרבה אמצעים והוא רק רוצה איזשהו MVP להוכיח התכנות של איזה רעיון מצד אחד, או מצד שני חברה מבוססת שרוצה איזושהי מערכת חדשה שתשמש אותה ו... יש להם גב כלכלי והם יודעים מה הם רוצים, יש להם אפילו איזה איש טכני מהחברה שיכול לשבת איתך ולתת לך את הדגישים שלו, אז זה מאוד תלוי בלקוח. אבל הייתי אומר שקודם כל אתה מאפיין ממש הייתי אומר, על מחברת, על נוטפד, את הקווים, את הנקודות ה... מרכזיות של האפליקציה, מה היא אמורה לעשות. מעבר לזה, אני תמיד ממליץ ללקוחות להביא איזשהו סרטוט גרפי. אדיר דיבר מקודם על פיגמה, פיגמה זה חלום, אבל יש הרבה לקוחות שהם לא שם. ויש כאלה שאו ששומעים שולחים לנו משהו במירו, שגם אדיר ציין את זה, אבל יש גם כאלה ש... יכולים לשלוח איזשהו סרטוט שהם עשו על מחברת או אפליקציה שאני מאוד אוהב להמליץ ללקוחות שנקראת בלסמיק, של וויר פרמינג, אבל משהו גרפי,
כדי להבין פחות או יותר מה לקוח רוצה, וזה עוזר לי, זה עוזר יותר, הייתי אומר, לעשות איזשהו תיאום ציפיות מול הלקוח, להבין מה הוא הולך לקבל ומה הוא לא הולך לקבל, ומה תהיה המסגרת של העבודה שלי. כי אם אין את התיאום ציפיות האלה, ואם אין את הגבולות שאתם מציבים ללקוח, הפרויקט לא ייגמר. הכסף, קיבלתם אותו, אתם לא תוכלו לקבל יותר כסף מזה בהרבה מקרים, ואתם פשוט נתקעתם עם הפרויקט הזה כמו עצם בגרון, שזה קרה לכולנו ועדיין קורה לפעמים. כן, אני אגיד כמה דברים. קודם כל, בוא נגיד כזה דבר, בהתחלה כל אחד פה הולך לעשות טעויות שהוא הולך באיזשהו שלב קצת להצטער עליהם, אבל זה חלק מהשכר לימוד, זה מהרבה היבטים בעיקר, אבל מזה שאתה מתחיל להבין בעצם מה בעצם הקצב העבודה שלך, אוקיי, או כאילו איך היכולת שלך בעצם לתרגם את הדרישות האלה לעבודה ולמוסר. תראה, לנו באיזשהו שלב, אנחנו כל, בדרך כלל אנחנו יושבים על הדברים האלה ביחד, אני ורועי, כשיש לנו איזשהו הזמנת, בוא נקרא לזה, פרויקט, אז אני שמח שכאילו לפחות יש לי עוד מישהו שבעצם אפשר, אתה יודע, ביחד להסתכל על הדבר הזה, קודם כל עוד זוג עיניים מן הסתם זה הרבה יותר נכון, וכמובן שבסוף גם לכל אחד יש את הפרקטיקו שלו, אז הוא יודע, רגע, זה לוקח לי ככה, זה לוקח ככה וזה. עכשיו, אני אומר עוד פעם, גם היום, אבל אנחנו עברנו המון, מה זה המון, בסדר, אנחנו לא חברת פיתוח, אבל עברנו לא מעט סבבים של תן לי הצעת מחיר. ברוב המקרים, אגב, אם לא בכולם, אם משאר רוצים לדעת את המספר הסופי, אתה כמעט ברוב המקרים, אתה לא תדע לתת, ואתה תמיד גם חושש האם אתה תיתן מספר, כאילו איפה זה עומד וכל הדברים האלה. אז אין לי תשובה, כאילו אין לי פה איזה פתרון קסם. זאת אומרת, כל אחד פה יצטרך בסוף להבין את הקצב העבודה שלו, ולתת בהתחלה דברים, וגם רועי וגם אני, אגב, בהתחלה עשינו עבודות שהם אנחנו היום בעצם לא, אולי נתחיל אפילו את זה בשביל סכום כזה, אוקיי? ופשוט לקחנו את זה כי לבנות את הפורטפוליו וזה בסדר, לא צריכים להתבאס ולא צריכים כאילו להסתכל על זה כאיזשהו, לא, אתם לוקחים עכשיו משהו בשביל שאתם תוכלו להתקדם לעוד שלב, ועכשיו יש לכם עוד לקוח בפורטפוליו, ואולי אתם ירדתם בזה, אבל לא משנה, יש לכם עכשיו עוד ניסיון עם עוד לקוח, ותראה, בגדול, אני יכול לתת לך איזשהו, מה שאנחנו משתמשים בין היתר בכמה שיטות, אין כאילו דרך אחת לחתוך את, איך אומרים, את החיה הזאת, אוקיי? אין דרך אחת, למה? כל אחד בא עם איזשהו עם איזשהו מצב שהוא שונה ממישהו אחר, אוקיי? עכשיו, האידיאלי כמובן, כמו שרועי אמר, שמישהו בא אליך עם מפרט ונותנים לך סקופ ונותנים לך את הפיגמה ונותנים לך את וואלה, חלום, אפילו אם יש לך איזשהו מנהל מוצר, מנהל זה, כן, זה הסיכוי שקיים, זה החלום. זה לא יקרה. אני גם אשמח. כן, אני גם אשמח לזרוק את זה. שומעים אותי? אחלה, אדיר, כן, תגיד על זה משהו. ואם יש שאלות מהקהל, אני אזרוק על זה הערה. שנייה, אדיר, שנייה. בגלל שהזמן שלנו הולך ומתקצר, אם יש שאלות מהקהל, אז תרשמו אותם בצ'אט, ואז אני יודע שיש באמת צורך לשמור זמן לזה. כן, אדיר, סליחה. בסדר. טוב, תראו, אני אהיה קצר. בקצה אני מניח שהרוב פה בתחילת דרכם, וברמה של הפרילנס, או אם נותנים שירות, אני אדבר נטו על אנשים שמתכננים לתת שירות בקצה, אם זה אם זה ליזם, או אם זה לסוכנות, או לא יודע, whatever. בקצה, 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 אתם צריכים בתור התחלה, כמו שרועי אמר, באמת, לתת מחיר, נקרא לזה באמת, אבל שוב, ללמוד מהטעויות של אחרים, גם אני עשיתי את הטעות שלא הפיינתי מספיק, ורועי ואפי עבדו איתי גם במקביל על דברים ביחד,
והם חוו את זה על בשרם, את החוסר אפיון. חייב, חייב, חייב לאפיין, אבל בתור התחלה אתם חייבים לתת הצעה שנקרא לה, נקרא לה זה, קשה לומר לה לא. אם אתם רוצים באמת שקודם כל לבנות פורטפוליו, זו דעתי, לבנות פורטפוליו מספיק טוב, לבנות את המוניטין שלכם, אתם לא צריכים לקרוא את עצמכם עכשיו במחיר, כמו שרועי אמר, ב-5,000 שקל לחודשיים על פרויקט, אבל אם כבר לזרוק מספרים, באמת לזרוק מספרים על פרויקט מורכב, בתור התחלה, בתור ספק, שזה בין הפרויקטים הראשונים שלי, אני זורק מספרים, חבר'ה. זה באזור הייתי לוקח, אולי אני מגזים, כי שוב, זה הדברים שאני עשיתי, אדבר על בשם בתור עצמי, בתור התחלה על פרויקט קטן, בתור על פרויקט גדול, לקחתי בין 20 ל-30 אלף שקל, נטו כדי לצבור את המוניטין, נטו כדי להתנסות, לפני שלקחתי פרויקטים כמובן, בניתי בעצמי פרויקטים לעצמי, בניתי כדי, צריך לצבור ביטחון כדי לבקש סכום כזה, זה לא סכום קטן, אבל זה סכום, נקרא לזה צנוע בשביל פרויקט גדול בבאבל. צנוע מאוד אפילו. אז זה מה שהייתי מציע, ובאמת תוך כדי עבודה, באמת לראות את ה... לראות איך אתם עם הסכום, איך אתם עם העבודה, ואז לאט לאט להגיד, בוא נה, זה שווה לי, זה לא שווה לי, איפה, ולאט לאט לעלות. אם המוניטין גם עולים בסכום, אגב, אני התחלתי מ-20-30, ואני מעלה בבקש היום הרבה יותר. אבל ככה זה. ככה זה בכל תחום, וזהו, אני לא אוכל את הראש. לא, תשמע, אני באמת חושב שאתם, בסוף זה עניין של להסתכל על זה כשכר לימוד. יש כאלה, אגב, פנו לנו אותם גם בקבוצה, וכאלה שהם מוכנים אפילו, כאילו, לעשות, להיות, אתה אומר, לעשות בחינם, מה שנקרא, דברים, רק בשביל להיות זה. כמובן שזה לא דברים שאנחנו יכולים לעשות אותם בחלק מהזה, אבל זה רק מראה לכם לאיזה, כאילו, לאיזה כיוונים, אתה יודע מה, אני אגיד אפילו צריך ללכת. זה צריך ללכת, בסוף אם זה, אם זה הקריירה שאתה רוצה, אל תקשו 5,000. אין פה, כאילו, שוב. אתם מבינים פה, זה אנשים, תראה, גם אנחנו, בסוף מי שנמצא פה, וגם אילון ואילון ואדיר מכירים את זה, ורואי, אנחנו די חלוצים, מי שנמצא פה בתחום הזה, ואנחנו בעצם מנסים לבנות פה איזשהו טראסט וקייס, כאילו בכלל, שהדבר הזה הוא, אנחנו אגב, בקהילה אפילו, עד היום אני מוצא את עצמי בעצם, צריך להסביר לאנשים למה זה מעבר ל-MVP ולמה זה פרודקשן, זה מצחיק, כי אין לנו כמעט פרויקטים היום שהם כאילו MVP, אוקיי? כאילו, אנחנו כמעט כל פרויקט שאנחנו מתחילים אמרנו לפרודקשן ומעלה, והיום כאילו אני שומע כאלה, זאת אומרת, לפחות פעם הייתי צריך עוד להסביר את זה, עכשיו אני קצת פחות, אבל אתם בעצם נמצאים פה במצב שאנשים עוד רגע, גם אתה רוצה ככה, ואתה בכלל, אני לא יודע אם אני הולך להשתמש בזה, או שאני הולך לזרוק את זה אחרי זה, כל מיני זה. גם דברים, אתם צריכים לפעמים לבוא, לא רק לשכנע שמגיע לכם את הזה, אלא שזה אפשר לבנות עליכם, ושאפשר לקחת את זה קדימה, ושהדבר הזה הוא לא לזרוק את זה אחרי זה. ולכן, כאילו, אין פה איזשהו עניין של, אתה יודע, בקטע של וואלה, אני עכשיו הולך, אני גם לא הולך לזרוק פה מספרים דרך אגב, כי בסוף זה אינדיבידואלי, וכל אחד מה שהוא חושב וכל זה. אבל בכללי, באמת, כאילו שואלים בו טיפו, מה אני, נגיד, מה אני הייתי עושה כשאני צריך בהתחלה, וזה, הייתי, כנראה, כן, מצטרף לכל מיזם שהייתי יכול, לתרום שם משהו ולרשום, לתת את זה ברזומה שלי, וכמובן, אגב, בסוף, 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 כשמתחילים דבר, אני די בטוח שלכולם רועדות טיפה הידיים, כי אתה יודע שאתה לא הולך לקחת על עצמך משהו מאוד מאוד גדול. ובסוף זה לא איזה רגע בוא נסגור לך איזה פינה, לא, אתה הולך, כאילו תחיל רגע לחשוב, אני הולך לתת פה לבן אדם פתרון שהוא הולך להתבסס עליו, כאילו שמע, יש לנו פרויקטים שאם עכשיו מישהו חיבת את השלטר שם של באבל, כן. אני לא יודע אם אני הייתי מסוגל כאילו לצאת מהבית, אוקיי? אז כאילו תחשבו על זה, יש לכם פה המון אחריות גם, כאילו הולכת להיות לכם פה המון אחריות, זה לא סתם עכשיו לעשות איזשהו זה, אוקיי? כל מי שבעצם מביא מוצר לרמה של היום של deployment, סלש, אפילו לרמה של, אפילו זה יכול להיות גם דמו, אבל כמובן, כאילו לרמה של production,
הוא חייב להבין שיש עליו המון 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 אחריות. ולכן כדי לצבור את האחריות הזאת צריך להבין על ניסיון, ואת הניסיון הזה מביאים גם בין היתר מזה שעושים טעויות ועושים זה, וגם עושים הרבה כאילו אומרים דברים שהם לא בזה שלך, כאילו לא אומרים לא ברמה של הכסף שלך או של מה שאתה חושב שתעשה, אבל זה חלק מהעניין. תודה. תודה, אפי. אדיר, מילים אחרונות, לפני שיש לי עוד שאלה מסכמת. אני מסכים עם אפי. בגדול, תתנסו המון, המון, המון. פשוט לשחק. ואגב, אם מישהו אומר לכם, בבל זה ל-MVP, תראו לו מספרים, אתם יכולים להיכנס, אגב, לאינטרנט ולהראות שיש סטארט-אפים שלמים שרצים היום על בבל, סטארט-אפים שלמים שגייסו מיליונים מבבל, מיליונים, ואני לא מדבר על מיליונים בודדים, עשרות גם. אפרופו אינטרנט, אתם יכולים לזרוק רגע לאנשים מקומות שכדאי להם להיכנס, ואיפה הם מוצאים את האנשים האלה שאפשר ללמוד מהם, או איך אפשר עוד ללמוד, להתקרב לאפליקציות שאפשר לתרום להם חלקים, כמו שביקשו מאפי. כל בעיה שאני נתקל בה, ואני בטוח שאפי ורועי גם כן, רושמים את הבעיה בגוגל, עושים רווח, רושמים בבל היור, הקהילה לא, של אני אומר הפורום... להפך, איפה אפשר לתרום, איפה אפשר לתרום לפרויקטים כדי לצמוח, כדי שיכירו אותך, כדי שאתה תשתפשף. הקהילה של הפורום, כמו ש... בעיקר בפורום. אני אגיד לכם משהו, אני אתן לכם כיוון, אוקיי? לצערנו לא הצלחנו לעשות את זה, כי זה משהו קרה בסוף, אבל יש היום המון קהילו, יש היום המון, סליחה, בעצם, איך קוראים לזה? נו, לא, אני לא, אני רוצה להגיד קהילה, יש לי בראש, אבל הכוונה שלי עמותות, עמותות שמשוועות לפתרונות שאנשים יעזרו להם, יתרמו להם, ואגב, אנחנו, זאת אומרת, בחלק מהמקרים אפשר גם לדבר עם בבל כדי ש, לעמותה, מקבלים על זה אפילו הנחה. הדבר הראשון שהייתי עושה זה ללכת לעמותה שמחפשת, זה, ויש כל כך המון, בטח היום אם אתם יכולים לראות עם כל מה שהיה עם ה... שביעי באוקטובר, זה הדבר הראשון שהייתי עושה, וגם בארץ יש לכם פה את ה... את ה... גם, אגב, כל מי ש... ואני מטוח שאני מדבר גם בשם אדיר, וזה כל מי שילך לתרום לדבר כזה ותהיה לו בעיה, מוזמן לבוא אלינו. פשוט, בלי לחשוב יותר מדי. אנחנו נעזור. חברים, תודה רבה רבה לכל מי שהגיע ומי ששומע בהקלטה, אני מקווה שהרווחתם מפה משהו. אתם יכולים לתפוס את אדיר או את אפי ורועי, את אדיר ואילון בפורום או בקבוצת וואטסאפ, ולקבל עזרה ולשאול עוד שאלות. אני בטח הולך לתחקר אותם הרבה. תודה רבה לכם, אפי, רועי, אדיר, אילון שהיה צריך לרדת, וכל מי שהגיע. שיהיה המשך שבוע טוב ובשורות טובות. יאללה, כל טוב, ביי. ביי. ביי ביי. ערב טוב.